זכות גדולה יש לכל המסייעים, לארגון הצדקה, לוועד הצדקה במיאמי, לישיבת מתחברים, אשר זוכים ברגעים הלא פשוטים הללו שעוברים כאן עלינו בארץ הקודש, זוכים להושיט יד מרחוק ולהיות כאחים המסייעים לאלו שיוצאים לקרב, שיהיה להם את מה שהם זקוקים לו, לאלו שפונו ויצאו מבתיהם עד יעבור זעם, לסייע להם בכל אפשרות שהיא, ולתת יד לאלו העניים שבכל השנה כולה עדיין מצפים לישועה. והשליחים הטובים הם ארגון ועד הצדקה במיאמי, הם ישיבת מתחברים שבכל עת ובכל שעה, ובוודאי בימים הלא פשוטים הללו, עוזרים, מסייעים ונותנים רק טוב לאחים ואחיות כאן בארץ הקודש. מי ייתן והקדוש ברוך הוא יסייע לכל העוזרים והמסייעים, שאכן יתברכו להיות תמיד מהנותנים, ששפע וברכה יהיה עמם להמשיך ולתת ולראות שפע נחת יהודי מצאצאיהם.